בסרט מסדר הזיהוי, יוש, שמגולם על ידי עודד תאומי עליו השלום. מסודר, יש לו הכל. שיבוש הראשון חל כשהמכונית שלו נגררת בבוקר ממקום חנייה מסודר, משולם, כחול לבן עם כרטיס בתוקף. בזעמו הוא פונה לתחנת המשטרה שנמצאת ממש ממול. יש לו במכונית מסמכים של זה כתב את חושב. אדוני, טובה קטנה. אנחנו צריכים אדם נוסף למעלה. מה? אנחנו הולכים מסדר זיהוי וחסר לנו אדם. 5 דקות. רנו 21-87-111-87, מספר המכונית. כן, אני מחכה. אבל תעשו את זה מהר. כן. אני רוצה להתגלח. לא עכשיו, אחר כך. מה אתה רוצה ממני, לצחוק? מתי אם לא עכשיו? מה אתה חושב, אני פרייר? עושים בן אדם ברחוב, חושבים להלביש עליו רצח, אה? אחר כך אמרתי לך. הוא יראה שאני לא מגולח, הוא ידע שאני הייתי במעצר. תראה איך כולם אלה נראים. מדובר בחקירת רצח, יש חשוד ויש שני עדי ראייה, וכאן קורה השיבוש השני. אתה איש. ואז מגיעה העדה השנייה, ואיתה השיבוש השלישי. אדוני, אני מבין שגמרנו. קשרו אליי עכשיו מהמשטרה. אבל השיבוש האמיתי מתחיל מיד לאחר מכן, כשיוש מגלה שבעצם יש לו את כל הסיבות לרצוח, היו לו את כל הסיבות לרצוח את האדם שאת מותו המשטרה חוקרת. יום שלישי בערב, ורק עכשיו זיהו אותו. בבנסה. לא, כאן. כאן בתל אביב. אני לא. אני ידעתי שהוא צריך להגיע הבוקר. אתה נראה שהוא החליט להקדים ולא הודיע לאף אחד. יוסי, זאת מכה קשה מאוד למשרד. אני מתאר לעצמי שהם יבואו לכאן לשאול כל מיני שאלות. אני מקווה שיהיו לנו כל התשובות. אני עובר עכשיו על התיקים שלו. אתה מבין שזה אחד הדברים הראשונים המשטרה תבדוק. מה שאני רוצה, תיכנס אליי ונעבור על החומר ביחד. מה שהספקתי לעבור עכשיו, אני לא... יש לי שאלה אליך. ב-
בנגיע לכספים על העסקה הזאת, פרדס דייביס, חסר כאן מסמך. אני לא בדקתי את המספרים, אבל כל העסק נראה לי מוזר, ולך בטח. יש את התשובה. אתה בא אליי עם העניין הזה ואתה רוצה שאני אעבוד כמו רובוט? תן להקל את הדברים. לא עושה עוד שם? היא יצאה לפני כמה דקות.